אחר צהריים טובים בריסבן ובוקר אור ישראל, אתם על רדיו 4EB בשפה העברית 98.1 FM וגם דרך הסטרימינג באתר. היום, יום שישי, י"ד באדר, חג פורים שמח! חג פורים שמח! חג פורים שמח! אז ליהודים ולחברים של היהודים ולילדים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר, וכן יהיה לנו. נאמר גם שזה 14 במרץ 2025, אני גילי אליהו אדלר, ריטי באולפן, צ'ונטי שון תמר ויעל רייס, שסוף סוף חיכינו הרבה והיא הגיעה. שלום. שלום. אגב, אנשים הגיבו לי בתמונות על השרק, שמתאים לי שרק. כן, הגעת באווירה פורימית. אבל הלוויה שלנו, על האריה עם הרעמה פה, אף אחד לא אמר כלום, נכון? יופי. כן, אז בעצם אתה מדבר על הפריזורה החדשה של השיער, שאני עוד לא התרגלתי לדבר הזה, אבל אנשים בסך הכל מפדבקים מאוד חיובי, אז תודה, כן. אני אוהב, אני אחד מהם. למה התחפשת לאריה? אוקיי? תודה. יעלי, מה העניינים? מצוין. אנחנו הולכים לעשות כיף היום, ובין כל הכיף הזה והאווירה פורימית הבאת לא מעט ערך לתוך האולפן הזה. נדבר קצת עלייך קודם כל, כי יש מצב, את אומנם 17 שנה פה, אבל יש מצב שיש אנשים שאולי לא מכירים ולא יודעים, אז ככה נעשה נעים מאוד. מעבר לזה, תספרי לנו על מה זה The Art of Sin, שרק מלשמוע את המושג נשמע מאוד מעניין. בכיף. מה אנחנו הולכים לראות. והכנת לנו מתנה לכבוד החג. באמת? כן. מלא הפתעות. מתנה על מסכות. על מסכות. אוקיי, איך גם כל אחד יכול ככה להתבונן במסכתו שלו. כמובן שאנחנו נדבר איתכם כל הזמן מגיבים בשידור חי, וכבר עכשיו אני אומרת שאני שלחתי בכמה דקות איחור את הסקר של התלת קרב, אז אם אתם יכולים במטותא מכם להיכנס ולהצביע לאיזה שיר הולך להיות הבחירה שלכם היום, שזה כל הבחירות הן בחירות פורימיות, וקויפמן היא הייתה אחראית על בחירת השירים. מאסטר מיינד, קראתי לה השבוע מאסטר מיינד, אגזמת. אוקיי, אז כן, תיכנסו. יפה, הכנת לנו שיר פתיחה. הכנתי כל מיני דברים, שיר פתיחה קצת כבד, אבל נגיע גם אליו. אני אגיד אבל בוקר טוב למלא אנשים שכבר כותבים מההתחלה. יאללה, איזה כיף לנו. אז אני שווה לי להחמיא להם במיוחד. אז אבא שלי שנכנס ברגע האחרון, שלום, יוסי קיוויתי, ויעל מנור הודיע שהיום היא תקשיב להקלטה, והציג בעלול איילת רינון, מרתה רוטנברג, אילנה ומקס שמקשיב לנו מהבית, ברוך השם, טוב שחזרת הביתה. שירן פאסט, כן זה באמת שם, שירן פאסט. נורית חדד, סליחה, נוגה פרסונס, וגם יש לנו את חנן בן מוה. כן, כל אלה כבר, תולעת, חיכו לשידור מראש. איזה כיף, מחמם, פשוט באמת מחמם את הלב, ובמיוחד היום שזה יום חג, אז וגם אחרי שבוע בלי אלפרד. את השיר שהבאתי, אנחנו מדברים עכשיו להתחבר מתחברים למולדת? כן, אני חושב, לא? כן. טוב, אז אני אוריד לך את המוזיקה. תודה. אז היום אנחנו סופרים 525 ימים מאז 7 באוקטובר. היינו רוצים כבר להפסיק לספור, אבל כל עוד יש אנשים שנמצאים שם, אצל שבי החמאס בעזה, אנחנו לא מפסיקים. אז לעוד 59 מאנשינו ואחינו, מחכים לכם עד הרגע האחרון, bring them home עוד היום. תודה שחזרתם אלינו, ואנשים גם בצ'אט מבקשים קצת הסבר על השיר. זה דבר אתה, ספר אתה, מה שנקרא. אז יש לי שני דברים להגיד על השיר הזה. קודם כל על השיר עצמו. השיר הוא בספרדית כמובן, נקרא רגרסה, שזה אומר לחזור, וזה שיר שנכתב והולחן על ידי קבוצה של אמנים מאמריקה הלטינית כמו מקסיקו וארגנטינה. יש שם גם איזה ישראלי אחד, וקודם כל אני רוצה להודות למאזין דוב ארז מטואומבה. דרך אגב, יש קהילה חוזרת לחיים בטואומבה, ששלח לי את השיר הזה, והוא גם כתב שבין האמנים גם האחיין של מרצדס סוסה. אני אתרגם את הבית הראשון ואז תבינו איך זה מתקשר, כי הוא פשוט נכתב על 7 באוקטובר. לילה אינסופי, שחר שלא עלה, חשיכה שהתפשטה מפחד לאימה. תלשו אותנו מהמיטות, נשלפנו מהבית,
תגיד שזה חלום רע ושבקרוב נתעורר. השעון השתתק, מסרב להתקדם. הלחץ בחזה לא מאפשר לי לנשום. אז כמובן זה לא השיר המלא, והשיר המלא ביוטיוב אני אשלח לכם קישור, הכל מתורגם שם גם לעברית. כן, שיר קשה, אבל אנחנו מקדישים תמיד את הסגמנט הזה כי אנחנו עדיין במצוקה, ואנחנו לאט לאט עם השידור מנסים להרים קצת. ואני אגיד שלום גם לקרמל וגם לדני לויבסקי שהצטרפו אלינו בכמה דקות האלה של השיר. וגם לניר. גם לניר ולרייצ'ל, ולדפנה ומייקל, ולתלמון. מי זה תלמון? בעלי. בעליך היקר, ספרי לנו יעלי היקרה כמה מילים למישהו אולי לא יצא לו לפגוש אתכם. כמה מילים על איך הגענו וכל הדברים האלה? כן, מי את, מה את, מתי הגעתם לכאן, ככה תעשי לנו חיבור. אוקיי, אז אני יעל, ואני ותלמון ונועלה וגיא בבטן הגענו לכאן לפני כמעט 17 שנה. בהתחלה ל-Northern Territory, עם כל הבוקסטינג, כאילו בוקס ג'ליפיש והקרוקודילים, והזה, ווטר בופלוז, עשינו שם הרבה כיף חיים, ואז 2.5 אחרי זה עברנו לבריסבן. ואני גם רציתי לחזור לארץ, אבל אז מצאתי את המקום שאנחנו גרים בו ליד הים בברייטון, ואמרתי, טוב, אוקיי, זה יהיה מספיק טוב בשבילי כאן, ואני מאוד מאוד אוהבת לגור כאן. לי לקח תלמון מההתחלה ואת אוסטרליה, ולי לקח איזה 7 שנים עד שהחלטתי, אוקיי, אני יכולה גם לאהוב וגם להרגיש שייכת לארץ ולמשפחה, וגם לאהוב ולהרגיש שייכת ולחיות כאן. נהנתם ליד הים בתקופת הסופה? אני תמיד שמחה שאנחנו שם, אני אף פעם לא מתחרטת. אבל עברתם את זה קשה, נכון? אנחנו ספציפית לא ניזוקנו, רק קצת צבע. אבל זה היה מפחיד, לי אישית, אולי לא לתלמון, לי זה קצת היה מפחיד. זה היה רוח מאוד חזקה, בדרגה של קטגוריה 2 גבוהה אצלנו. אבל עברנו את זה בשלום. אוקיי. יפה, זה באמת מזל, וגם את נותנת ככה תקווה למישהו אולי עוד לא מרגיש פה 100% אפוי, ש7 שנים זה לא זמן קצר. אנחנו בכלל הגענו רק בשביל לכיף, לאיזה 2 לחוות את העולם ממקום אחר, זה היה ממש סתם בשביל הכיף, היה לנו הזדמנות להגיע, הביאו אותנו לכאן ברילוקיישן כזה כיפי, אז אף פעם לא תכננתי להגיע, ולקח לי 7 שנים עד שהבנתי שאני בעצם, את אוכלת מעץ הדעת, ואת לא יכולה יותר לא לדעת את מה שאת יודעת. אז כל 7 שנים האלה, היה לי מאבק בתוך עצמי כזה, שאני מאוד אוהבת לגור כאן, אבל גם מרגישה אשמה, אוהבת גם את הבית בארץ וזה וזה וזה, אבל אחרי 7 שנים זה כבר היה, נחתתי ב5 לאוקטובר חזרה, ב-2015, מהארץ, והרגשתי שאני רוצה לנשק את האדמה של בריסבן, והיה לי מאוד כיף בארץ, ואז הבנתי שאפשר גם וגם. כן, והגם הזה זה גם לגור כאן וגם לאהוב ולהיות שייכת בארץ. יואו, מרתק ממש, אבל נשמור את השיחה הזאת להזדמנות אחרת. תגידי לנו, מה את עושה ביום יום בעצם? רובנו יודעים, אבל אמרנו, לשם מי שאולי לא מכיר. אז אני פסיכותרפיסטית, יש לי תואר שני בעבודה סוציאלית, יש לי כמה מודליטיז שאני מאוד אוהבת להשתמש בהם, שהם ברקע. היפנוזה או היפנותרפי ו-NLP, Neuro-Linguistic Programming, קונסטלציה משפחתית. קונסטלציה משפחתית מסתכלת על איך דברים עוברים דרך דורות, גם דברים שקשורים לעם, לסיסטם, למערכות שמהם אנחנו מגיעים. והיפנותרפי ו-NLP זה יותר על ה-conscious unconscious side של החיים, מודע לא מודע, וטיפול זוגי בשיטת Relation Life Therapy, שכל הדברים האלה יש להם קצת טוויסט שקצת מתרחק מהמיינסטרים. יותר בצורה, כל הדברים האלה מתאימים לי בקטע שאני אוהבת להיות ישירה, ולהגיד לאנשים בצורה אוהבת ומכבדת ובכלל לא שופטת את מה שאני רואה, מה שכל הגישות האלה עוזרות לי לראות. אני רואה בלי קשר לגישות גם כל מיני דברים באנשים, ואני אומרת להם מה אני רואה, וכל הגישות האלה זה דרך מאוד יפה גם לתמוך בזה. אז בעצם את אומרת לראות, וזה סך כל מיני דברים שלמדת והתנסית בהם, וזה למעשה איזושהי גישה שאפשר לומר שאת
ייסדת שנקראת The Art of Seeing. עכשיו שאת אומרת את זה ככה, כן, זה פעם ראשונה שאני יכולה לקרוא לזה אולי גישה בזכות הרעיון שלך שקראת לזה גישה. כן, אני גם מלמדת את זה עכשיו, התחלתי ללמד את זה שנה שעברה, וזה מורכב מכל מיני דברים שחלק מהם זה מהמקורות האלה, מהמודליטיז, וחלק מזה זה פשוט לגמרי ככה מהניסיון שלי עם אנשים. אוקיי. את נראה לי מתבקשת דוגמה, זה נשמע... לא, הדברים פה מרתקים, אני לא יודע אם שמתם לב, מדברים פה על היפנוזה, אני לא יודע אם הרבה אנשים יודעים מה זה קונסטלציה, אבל זה סוג של גם נוגע בדברים האלה, אבל אני רק רוצה לשאול, את אומרת שאת אומרת להם מה שאת רואה, זאת אומרת זה שונה מנגיד קואוצ'ינג, שאתה מוליך את הבן אדם שהוא יבין לבד דברים, או פותח לו, את באה ואומרת, כן, אני רואה זה שפה יש בעיה. כן, נכון. אני לא כמו הפסיכולוגים שאומרים ואני לא כמו הקואוצ'ים שלבד מובילים, אלא אני רואה דברים שאנשים הרבה פעמים או שהם לא רואים, בכלל לא, עד שאני אמרתי להם, שזה הרבה מאוד מהפעמים, או שהם צריכים שמישהו יראה אותם, שזה ממש אלמנט מאוד חשוב מהריפוי, שמישהו יגיד להם, אני רואה שקשה לך. אבל, סליחה, אם אתה בא, אם את צריכה לחשוב על כל מי שהיום עבדת איתו, עד היום. כן. רובם באים כי יש משהו שמפריע להם והם רוצים לתקן, או שיש אנשים שרק באים להיפתח לדברים חדשים והם בכלל לא ידעו שיש משהו שאפשר להשתפר בו. אופציה א'. אופציה א', באים עם איזושהי בעיה, ועכשיו הרבה פעמים יוצא שבסוף מה שאת עולה עליו זה בכלל לא מה שהם חשבו. כן, כן, הרבה מאוד פעמים. כן. אוקיי, מעניין, סליחה, נדחפתי לך לשאלה. לא, ממש לא, אני גם פה גם מסוקרנת וגם... אני יכול לספר לגילי שאני פניתי אלייך לפני אולי שנתיים, ואני רציתי משהו מאוד פשוט. אני נדלקתי על הרעיון של ההיפנוזה, ולי יש בעיה שאני מרגיש שאני לא זוכר הרבה דברים שהדחקתי מילדות, ורציתי פשוט שתשחררי לי את המידע הזה, את הידע הזה, ואת אמרת לי, זה לא עובד ככה. אמרת לי, אני אחליט בפגישות שלנו אם אתה בכלל צריך את זה. זאת אומרת, זה לא שאני יכול לבוא ולבקש, אוקיי, אני רוצה היפנוזה. זה לא עובד ככה. זה אולי עובד ככה אצל אנשים אחרים, היפנותרפיסטים אחרים, אבל אני משתמשת בהיפנוזה יותר בשביל לעזור לאנשים לרפא ולהחלים מטראומה, לעזור להם להקשיב לגוף, למשל גם במקרים של אכילת יתר ודברים כאלה, אבל אני לא אוהבת כאילו טוויסט את ה-unconscious mind בשביל להשיג משהו. זה פשוט לא הפאשן שלי. אני יותר, יש דברים, אותי מעניין לרדת לעומק, ולהשתמש בזה לצורך ריפוי והחלמה, פחות מאשר דברים כמו הזיכרון, ולפעמים אנחנו חוסמים מהזיכרון כל מיני דברים, באופן לא מודע כמובן, כי זה יותר בריא לנו. צריכים להגיע על עצמנו. ואם אנחנו רוצים לחשוף את זה, אז אנחנו צריכים קודם כל להגיע למקום מספיק בריא, כדי... כשאנחנו יכולים להתמודד עם מה שנגלה. בדיוק, כן. אז נורא חשוב לי מה שנקרא אקולוגיה, שזה יהיה לך טוב, כל הסך הכל יהיה רק טוב. כן. יש לי פאנפקט על היפנוזה. עד לפני 3 שנים, 2.9 חודשים, אני הייתי אישה מעשנת. שזה אולי נשמע... כן, זה קצת שוק בשבילי, שהכרתי אותך אחרי. כן, אבל אני כאילו התחלתי בגיל מאוד צעיר לעשן, אני חושבת סביבות גיל 15 כזה, וידעתי גם תמיד שזה לא מתאים ושאני רוצה להיגמל, והייתי עושה לתקופות אבל תמיד חוזרת, ואז הלכתי לפסיכולוג שאחד הכלים שלו הוא היפנוזה, ובאמת במפגש אחד של 45 דקות נגמלתי מאישון, טפו, חמסה, וכאילו באמת הוא הוריד את כל הדברים האלה, אז יכול להיות שגם לתהליכים ממוקדים מאוד, או דברים ספציפיים מאוד, זה כן יותר נכון, אבל אולי לא לטיפולים ארוכי טווח, שצריך לעשות שם איזשהו עיבוד הרבה יותר, לא יודעת, אני סתם מניחה. אני משתמשת בזה לכל מיני דברים, פשוט אני יותר מושכת אליי אנשים שרוצים לרדת לעומק, ולהסתכל על כל מיני דברים, לא רק לסימפטום אחד. מעניין מאוד. אז בעצם נחזור רגע ל-Art of Seeing, שזה, את אומרת שזה אולי חלק שגם בא לידי ביטוי שם. מה זה בדיוק? אז ה-Art of Seeing זה פשוט קובץ של דברים שעוזרים לנו ללמוד
שיש כאן עולם שלם מסביבנו, שאנחנו לא למדנו שהוא שם אבל הוא שם, דברים שאנחנו שומעים ומרגישים ורואים, אבל אנחנו לא למדנו לשים לב אליהם. וברגע שאנחנו קצת מחדדים את תשומת לב שלנו, אז אנחנו רואים את זה, זה פתאום שם, בכל מקום. וזה מה שאנשים לפעמים קוראים אינטואיציה, אבל אני לא יכולה לא לראות את הדברים האלה, זה כאילו, זה כיף. בשבילי, זה play and have fun. אוקיי, אני מגדירה את עצמי בן אדם רגיש מאוד בחושים. אז אני רואה כל הזמן, לפעמים יותר מדי. איך זה משרת אותי? איך זה משרת את הטיפול, נגיד, מהצד, שואלת אותך בתור המטפלת. זה תלוי מה את רוצה לעשות עם זה. אני לא משתמשת רק בחושים האלה, את יודעת, ראייה ושמיעה והרגילים, כאילו לא שיש לי חוש שישי, אבל אני משתמשת בחדות חושים, כדי לשים לב, בוא נגיד, באופן כללי מאוד לתבניות חוזרות בחיים של אנשים. למשל, גבר ואישה באים אליי לטיפול זוגי, היא מתחרפנת מזה שהוא מתעלם מהילדים, הוא כל הזמן משקר, למשל הוא שיקר כי הוא שכח לקנות חלב, הוא לא יכל להגיד לה, אפילו שכח לקנות חלב. אז אני הולכת ומסתכלת, אני רואה מיד את הילד הקטן, שהוא היה לו מסוכן להגיד את האמת, היה לו מסוכן לעשות טעות. אני רואה מיד את הילדה הקטנה שהיא הייתה, אני שואלת אותה, איפה בחיים שלך התעלמו ממך? ישר מגיעות הדמעות, וישר אני מבינה שהייתה לה איזו תבנית חוזרת. היא למשל גרה בכמה בתים שונים בילדות שלה, וכולם, בכל בית האנשים התעלמו ממנה. הוא למשל היה לו ילדות עם ההורים וכל הדברים, שבאמת היה לו מאוד מאוד מסוכן לעשות טעות. אז עכשיו, בזוגיות, הכל למשל מתפרץ מהילדות. אז אני רואה את הילד הקטן שם מיד, אני רואה את הילדה הקטנה, לא רק לראות את יד בעיניים ודברים. אז שניתן לך את הדוגמה למשל באה לה איזו מטופלת, תשבת אצלי כזאת שברירית ויפהפייה וזה, צעירה, והיא סתם התחילה קצת לדבר, שאלתי אותה אם היא לוקחת אנטי-דיפרסנט בגלל איזשהו נושא שהיא אמרה כן, וזה עושה לי המון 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 תופעות לבד, אז אני שואלת אותה, למה את לוקחת את זה עדיין? אז היא אמרה, כי הרופא אמר לי, ואמרת לו על כל התופעות לבד, היא אמרת לי, כן, אמרתי לו, והוא עדיין אמר לך לקחת? כן. אוקיי, ואת לוקחת עדיין. אז היא אמרה לי, כן, ואז פתאום כבר נוצר איזשהו רפור, והרגשתי שהיא מרגישה איתי בנוח, שאלתי אותה, תגידי, יש לי הרגשה, יכול להיות שעברתי התעללות מינית בילדות? היא אמרה לי, כן, איך את יודעת? והנה זה למשל משהו שראיתי, שאני לא יכולה להסביר, אבל משהו גם במראה ובשפת גוף, זה ברור שזה היה שם, אבל התבנית שמיד ראיתי זה שמישהו אומר לה לעשות משהו שמזיק לה לגוף, והיא עושה את זה, הצייתנות הזאת. אז אני מיד קולטת את כל השכבות האלה, וכל הקופי פייסטים, והילד והילדה הקטנה, או הילד הקטן שבן אדם שמולי היה, ואת איך הוא מרגיש את הערך העצמי שלו, את המסכות כלפי, אם אנחנו בפורים, המסכות כלפי חוץ, איך זה בפנים, אז אני מאוד מאוד, זה מעניין אותי פשוט. זה מרתק אותי, זה כמו סודוקו בשבילי שהם הלכו לסודוקו. זה נשמע כאילו גם בעקבות האהבה שלך לזה וגם הניסיון והלימודים, הדברים מאוד מאוד שקופים לך, או הרבה יותר שקופים מאשר לבן אדם מן המניין. אבל אוקיי, אחרי שעלית על זה, עכשיו מה עושים עם זה? אם מדובר בבעיות, לדוגמה, הזוג הראשון שסיפרת, עם בעיות מהילדות, אז זהו, זה כבר טבוע בו שהוא מפחד, וזה כבר טבוע בה שהיא... נכון, זו שאלה מעולה. זה טבוע, אז בכל אחד מאיתנו יש ממש רשתות נוירולוגיות, קוראים לזה הילד האדפטיבי, שפועלות מתוכנו באופן לא מודע. ברגע שאנחנו מביאים את זה למודע ועושים קצת שיעורי בית עם אותו ילד אדפטיבי, ועוזרים לו, לאותו חלק צעיר בתוכנו, להרגיש יותר בטוח, להגיד, שכחתי לקנות חלב. במקום לספר סיפור שלם שהוא כולו שקרים. או ברגע שלמשל אני עובדת עם הזוג הזה ואני מראה
אני שואלת אותה, מי התעלם ממך בילדות, אז אנחנו בעצם רואים שהבעל, הוא קצת מתעלם מהילדים, כן, אבל היא לוקחת את זה יותר קשה ממה שבן אדם אחר היה לוקח את זה. בדיוק, וברגע שאנחנו מתחילים קצת להבין שאנחנו מגיבים ממקום שהוא לא כאן והיום, אלא שהוא שם ואז, זה כל כך הרבה יותר קל לרכך את המעגלים הנוקשים האלה, הנוירולוגיים בתוכנו, להביא להם קצת, אפילו אם אתה בדמיון, מחבק את הילד הזה. למשל, אם אני אגיד לכם, תדמיינו עכשיו, אני יודעת, זה נושא קצת אחר, לא נושא, דוגמה אחרת, תדמיינו שיש לכם לימון בפה, פלח לימון עסיסי. מה קורה שאתם מדמיינים פלח לימון עסיסי? כן, זה עושה לי בדיוק אתם מרגישים את יש לכם עכשיו רוק דמיוני או רוק אמיתי בפה? אמיתי. אמיתי? כן. אז אותו הדבר, הדמיון הוא אף פעם לא רק בדמיון. אז אותו הדבר, בדיוק כמו שאני אומרת, נגיד, בוא תחבק רגע את הילד הזה, תגיד לו, זה בסדר שעשית טעות מתוק שלי? הדופמין, הסרוטונין, כל הדברים האלה קורים באמת בגוף ומאפשרים, אפילו מבחינה נוירולוגית, אם שאלת אותי קודם על גם מדע ואינטואיציה וזה, אז גם נוירולוגית זה מאפשר מה שנקרא neuroplasticity, את השינוי הזה, את היציאה מתוך מה שאמרת, הנוקשות הזאת של ההרגלים. מדהים, אני אעשה את החיבור, כי שאלתי אותך לפני השידור בעצם, האם הגישה הזאת היא משהו שמבוסס בעיקר על אינטואיציה והניסיון, או שיש גם איזשהו חלק מדעי או נוירולוגי, ובעצם את כרגע ענית שזה סך כל הכלים האלה. כן, בהחלט. כאילו בלי אינטואיציה זה לא יעבוד. זה רק מדעי, לא, אבל בהחלט ספרים המדע עזרו לי מאוד, ועוזרים לי מאוד, כן. כן, אגב, גם אינטואיציה קראתי לפני כמה זמן שהיא גם מבוססת. סוף. אוקיי? כאילו, אבל שאלה מעניינת קצת רגישה. האם יש מקומות, מרווח טעות מה שנקרא, כי לפעמים את יודעת, יכול להיות שאני רואה ומשדרת ועולה כל מיני דברים, ואת יכולה לא לזרוק, אבל להניח איזושהי הנחה, וזה אולי לא בדיוק, או ליד, או... שאלה מעולה ומאוד מאוד חשובה. אני בדרך כלל, כמו שגם הדגמתי אולי כאן, שואלת את השאלות שלי בצורה של שאלה. שאלתי אותה, יכול להיות שזה קרה לך בילדות? שאלתי, יכול להיות, או איפה מישהו התעלם ממך בילדות? איפה היה לך מסוכן? יכול להיות שהיה לך מסוכן לעשות טעות בילדות? אני מבררת בעדינות, ואני תמיד חוזרת מיליון פעמים בפגישה, take it or leave it, את כל הסוגסטיות שלי, את כל מה שאני רואה. כשאני מציגה את עצמי, אני אומרת לאנשים, יש לי את המודליטיז האלה, אבל מה שאני בעצם עושה, אני רואה אנשים, ואני ישירה, ואתם יכולים לקחת או לעזוב כל כאילו observation שלי, כל שאלה שלי. אני מאוד מאוד חשוב לי לכבד את זה, ולהגיד, אני עושה טעויות, ברור. כן. זה לא, אין כאן אף פעם בשום דבר בחיים, אין כזה דבר 100%. אני חושב, אני אציע שנצא לשיר הראשון שבחרת, ובזמן הזה תסתכלי, יש כמה שאלות כבר בקבוצה, מן הסתם יש סקרנות הרבה גם על היפנוזה ועל הדברים היותר, כן, אז תקראי את השאלות ואולי כשנחזור מהשיר, אז תעני עליהם. מצוין. תרשי לי רגע להכניס אותך וגם, אז קודם כל תדעו, אתם פה עם גילי ושון ויעל בשידור מבריסבן, למי שלא מבריסבן ולא מהקהילה, כי מצטרפים אלינו אנשים, ואני גם מנצל את זה להסביר לכם, זה רדיו קהילתי, מה שאומר שגם כיף לנו שאתם משתתפים, אבל גם חשוב לנו שתהפכו להיות חברים בתשלום של הדבר הזה, כי לפי כמות המשתתפים אנחנו מקבלים זמן אוויר, אני ארחיב על זה בהזדמנות אחרת. שלום למורן לויאני, בצלאל דוידוביץ', קוראים לו? דוידוביץ'? דוידה, סליחה. אילנה דבטרן? אילנו שמתוקה. אני חושב, ומזל טוב גם. איתי ספורן, תמי דיין, גדעון אליסר מישראל, שלום לכולכם, חגי כמובן. ורגע, לזהבי לא אמרת, ולזהבה לא אמרת, וליעל. חברה חדשה, ולמור חברה חדשה. יש לנו הרבה אנשים מקווים לראות את כולכם ביום ראשון, ועכשיו אנחנו רגע נתמקד, יש לנו שאלה שרצינו לשאול, בעצם תמי שאלה בקבוצה. מי רואה אותך? בין כל הראייה שלך את האחרים ואת העולם. מי רואה אותך? אז קודם כל בעלי רואה אותי, תלמון תודה, הוא גם החברה הכי טובה שלי. חברות, לפעמים רואות, וזה ממש מרגיש טוב. המנטורית שלי שהיא פרשה לפני שנה, אז היא הבן אדם הראשון שבאמת באמת באמת ראה אותי, ישר מהדקה הראשונה של השיחה הראשונה שלנו.
ואני זוכרת איך ישר הדמעות שלי הגיעו, דמעות טובות כאלה. כן. אז, ואנחנו חברות היום, אז לפעמים היא גם רואה אותי כחברה. אז כן, זה מאוד מאוד חסר כשאין את זה, וזה מאוד מאוד ממלא כשיש את זה. באופן אישי גם, כן. כן, וואי, אני ממש מזדהה. ומאחלת לקשרים כאלה. כמה קשרים כאלה באמת צריך? 2. מה ששון אומר, לא? בדוק. אני חושבת שכן. זה לא הכמות, זה האיכות. זה האיכות. אני חשבתי שזה מעט, אבל אני חושבת היום, אני יותר מבינה שזה 1, 2, 3, אתה בר מזל, כאילו בצורה מטורפת. לגמרי, מטורף, כן. אז כן, טוב, את הכנת לנו מתנה. כן, כן, הכנתי מתנה, נכון, היו עוד כמה שאלות, אבל אנחנו נחזור עליהן, תכף. אם יהיה לנו זמן. אם יהיה לנו זמן. אז חשבתי, אם אני רוצה לתת איזה מתנה, משהו שאני נותנת, שאני מאוד מאוד חשוב לי עם כל מטופל כמעט, שאני עובדת איתו, ואם אנחנו מדברים על פורים ומסכות ודברים כאלה, אז אני מאוד אוהבת ללכת עם אנשים לרגע שמיד אחרי שהם נולדו, ולשאול אותם, בוא נדמיין רגע, אם אתה יודע, או אם את יודעת, מה קרה, או אם לא, בוא נדמיין, מה הרגשות בחדר, מה קורה, אנחנו הולכים משם קצת, ואז אנחנו לוקחים את התינוקת הקטנה, ואנחנו מסתכלים עליה, ואז אני לוקחת ועושה קופי פייסט של, למשל, אם מישהו נורא ביקורתי כלפי עצמו, או אם מישהו הוא, נגיד, דון ג'ואן, או אם כל הבעיות, נגיד, שאנשים באים אליהם, אז אני אומרת, אוקיי, עכשיו, או למשל, באה אליי מישהי שהיא לסבית, וההורים שלה נוצרים אדוקים מאוד מאוד מאוד. היא באה אליי, כי היא לא יכלה להיות יותר עם הבת זוג, היא לא הצליחה להמשיך את היחסים עם הבת זוג שלה בגלל זה. אז אמרתי לה, בואי, תחזיקי את נקרא לה לילי הקטנה, תחזיקי את התינוקת. תגידי לה, אני נורא מאוכזבת ממך, כי את נולדת עם אוריינטציה מינית, לסבית. בואי, את יכולה להגיד לה את זה? לא, אני לא יכולה להגיד לה את זה. ואז אני מבקשת מהאנשים תמיד להגיד את מה שהם עושים לעצמם היום בפרצוף, בלי לשים לב שהם עושים, למשל אם בן אדם הוא ביקורתי, אז תגיד לעצמך, אני לא ממש אוהב אותך ככה כמו שאתה, אתה צריך להיות מושלם, אתה צריך לעשות הרבה כסף, אתה צריך להיות הכי יפה, אסור לך להיות שמן, אחרת אני לא אוהב אותך. לך תגיד את זה לתינוק שהיית, או לתינוקת שהיית, כשנולדת, ואז אנשים פתאום מבינים מה הם עשו, ואז אני אומרת, טוב, אתם לא צריכים להגיד את זה, בואו במקום נגיד, וואו, אני קולט שכבר 50 שנה אני אומר לך את זה, או 50 שנה אני אומרת לך את זה. אני לא רוצה להגיד את זה יותר, את הביקורת, את כל הבעיה במשפט אחד. ובמקום אני מבקשת מהם שאני אהיה עכשיו ה-fairy godmother של התינוק. אני מסתכלת על התינוק או התינוקת ואני אומרת, וואו, את precious, את תקרת ערך. ואת יודעת מה? את לא צריכה לעשות שום דבר, את לא צריכה להיות שום דבר, את לא צריכה להיות רזה או שמנה או יפה או עשירה או מוכשרת או כלום. את פשוט תקרת ערך, לפחות מהרגע שבו נוצרת. From the moment of your conception. מעצם היותך. מעצם היותך, למה? אני לא יודעת וגם זה לא משנה. למה כשאני רואה עץ שנפל לך בסופה, אז קצת כואב לי הלב, והרבה כואב לי הלב, למה? כי העץ הזה גם יקר ערך. כן. אין לזה למה, אין, זה פשוט כולנו איפשהו, שמה באותו רגע שנוצרנו אנחנו יקרה ערך, והערך שלנו לא עולה ויורד עם השנים. ולא עם איך שהתייחסו אלינו, איך שלא התייחסו אלינו. זו נקודה יפה, הוא לא עולה או יורד דרך השנים. זאת אומרת, זה לא משנה מה עשיתי או איזה קבלות ייצרתי או... הערך שלך הוא תמיד 100% ערך. כאילו, באנגלית אני אומרת, you're 100% precious. יש אנשים שמעדיפים enough, you're 100% enough, you don't become more enough or more precious, less precious or less enough, more worthy or less worthy. אתה לא נהיה יותר יקר או פחות יקר, אתה פשוט יקר ערך, נקודה. אם יש לך הוכחות או לא, זה לא משנה. אתה יכול להיות בשביל הכיף להיות fulfilled, אם זה כיף לך להיות עשיר, אבל לא בשביל הערך, עכשיו זה הערך העצמי, אז 3 הגדרות מהמילון. שלי, מילון יעל צבי אלי רייס. אז אחד זה ערך עצמי, שבהגדרה הזאת יש רק מילה אחת, precious. אוקיי. אם את רוצה להחליף את זה ב-enoughness או יקרת ערך או מה שזה לא יהיה. הערך של כל אחד מאיתנו הוא אותו דבר. זה תמיד ממש יקר.
יש הערכה עצמית, זה self-worth זה הראשון, self-esteem, הערכה עצמית זה השני. זה איך את מעריכה את עצמך, what do you estimate your worth is. כלומר, את מעריכה את עצמך כ-worth more, או worth less, או just precious. אז זה כאילו כן מדיד. כאילו זה החלק שכן אנחנו מודדים את עצמנו. אז כאן אני אומרת שהערכה עצמית היחידה שהיא בריאה, the only healthy self-esteem, זה לדעת את ה-preciousness שלך. להחזיק את התינוקת, להחזיק את עצמך עכשיו ולראות, אני precious. כל ראייה שאת רואה את עצמך כ-worth less, חסרת ערך, או worth more, שאת יותר ממישהו, זה לא בריא, וזה אף פעם לא יעזור לך בשום דבר בחיים באמת. באמת לא יביא לך שום דבר בריא. בפרקטיקה איך מתרגלים את הדבר הזה? רגע, והגדרה האחרונה זה others esteem, שזה הערכה של אחרים, זה מה אני מעריכה, שאחרים מעריכים את הערך שלי. שאיזה מכונית יש לי, איזה בית יש לי, אם יש לי דוקטורט, אם יש לי כסף, כל הדברים האלה. אוקיי. והרבה פעמים אנחנו מבלבלים בין זה לבין הערכה עצמית, כי אנחנו חושבים מה אחרים חושבים עלינו. וכאן אני אומרת לאנשים, תראו, אני בניתי בית כדי לגור בו. לא בניתי אותו כדי למכור, אבל הרבה אנשים שמים לי בתיבת דואר, לא אנשים, סוכני נדל"ן, שמים לי בתיבת דואר, רוצים לעשות לי appraisal. ואני אף פעם לא לוקחת את זה, כי אני לא מוכרת. בניתי בית כדי לגור בו. אז מה אכפת לי כמה אחרים מעריכים אותו? את גרה בתוך עצמך. אז מה אכפת לך מה אחרים מעריכים אותך? מה אכפת? זה לא משנה בכלום. אף פעם, אף אחד לא כולם יאהבו אותו, וכולם יעריך אותו, וזה פשוט never enough, כי יש כל כך הרבה אנשים. זה מדהים. סליחה, זה בדיוק מה שאמרתי עכשיו לבן שלי, שהוא חזר ואמר שהמורה אמר לו שהוא הכי טוב באיזה משהו ספציפי בכיתה, ואמרתי לו, מה אכפת לך? מה אכפת לך שהוא ישווה אותך עכשיו ל-20 ילדים האחרים בכיתה? מי זה הכיתה הזאת? לטוב ולרע אמרתי לו. גם כשיום אחד תהיה הכי גרוע בכיתה במשהו, בסזמה. מי זאת הכיתה הזאת? בדיוק, כלומר זה כיף להרגיש שאתה הכי טוב במשהו, אבל שזה לא יבנה את ההרגשה שלך לגבי הערך שלך. נכון, צריך לחוות הצלחות, כישלונות, צריך לחוות הכל, אבל שמערכה עצמית שלך היא תשווה את עצמך לעצמך. בלי קשר לכלום, אני worthy, אני קראת ערך, אני precious, whatever, איך שאתם רוצים לקרוא. precious. precious. כן, אני יודעת המילה הזאת, למרות שאני נורא אוהבת את ההוביט, מאוד. תראו, אני לא סתם, אני כאילו מקשיבה לשניכם, אני אומרת, וואלה, נכון, זה הדבר האמיתי, אבל בתכלס, אני חושבת עלינו גם בתור ילדים קטנים, אחד החיווטים הכי ראשוניים שלנו, זה על בסיס הפידבק, עשינו משהו טוב, אנחנו מתוגמלים, גם אנחנו נהנים להיות מתוגמלים, נכון. גם מבחינה נוירולוגית. אז למעשה, יש את הידע ויש את הרגש. זאת אומרת, אני יודעת, זה לא משנה מה אתה חושב עליי, אם אני מספיק טובה או לא טובה, או זה שאני נוהגת בככה וככה. בסדר, אני יכולה לדעת את זה, אבל עדיין ההתעסקות עם הרגש, אז איך מצליחים לסנכרן את זה, או האם יש איזושהי שיטה קטנה שאפשר לתרגל אותה, וככה אולי באמת לצאת מחוזקים. שאלה מדהימה, ותודה שהזכרת לי. אז זה בעצם להחזיק את עצמך, to hold yourself in your preciousness, זה התבגרות. זה להתבגר. ילד לא יכול ולא אמור לעשות את זה בעצמו. בשביל זה יש בתקווה הורים בריאים, וכשהם לא, אז אנחנו גם קשה לנו בבגרות. והתרגיל שאני מציעה לכם, זה תמצאו פעם ביום, או נגיד אם אתם רוצים כשאתם קמים בבוקר, או כשאתם הולכים לישון, תיקחי את גילי הקטנה, תיקח את שון הקטן, אני לוקחת את יעלי הקטנה, כי אני הולכת להליכה כל יום, חוץ מבציקלון, אני לוקחת אותה יד ביד, ואני אומרת לה, יעלי, you're a great kiddo, את מותק של ילדה. והיא אומרת לי, כן, ואני אומרת לה, כן. והיא אומרת לי, גם אם הם ביטלו את הפגישה, וגם אם הם לא הזמינו, וגם אם זה לא הלך, אני אומרת לה, כן. מדהים. אז אני עושה את זה ככה פעם ביום, וזה עושה את ה-neuroplasticity הזה שאמרתי קודם, שברגע שנותנים זה השיר השני שבחרתי, רק מילה טובה אחת הזאת, כן. זה פשוט שמה מרגיע, ואם עושים את זה פעם ביום, זה לוקח 5 שניות, זהו, זה עושה הכל. רגע, תניח נרקע.
וואו, היכולת שלך לעשות היום מבוגרים. סליחה, חבר, אנחנו, מה זאת אומרת? רגע, תן לנו לנשום את מה שאומר, נתנה לך פה מתנת יקרת ערך. נכון, אני הולך לדבר עם שון הקטן. אנחנו נסגור חשבונות. תראה, אנחנו גילינו שיש לך קצת קושי בלקבל מחוות של אהבה. זה באמת קשה לי, תפסיקי. אז אנחנו מזכירים לך שאנחנו אוהבים אותך, ואת המאזינים ומאזינות היקרים שלנו, אנחנו אוהבים הכי הרבה בעולם. ותודה שהקשבתם לנו והזנתם לנו, ותודה שהייתם כל כך פעילים בקבוצה, כי זה פשוט מחיה את השידור לרמות אחרות. יעלי, תודה שהגעת, תודה על כל הערך שהבאת. באהבה. אנחנו נשלח גם את ההקלטה למי שפספס, ונאחל לכם חג פורים שמח, ושבת שלום, עם ישראל חי. שבת שלום. שבת שלום. הכי כבד, ידעתי שהגשם